אברום תומר, פורום קהלת. אז ההצעה שלנו שגם כן נמצאת בחומרים לדיון, נשלחה לכל הגורמים. אנחנו, ההצעה שלנו לא שונה בהרבה מההצעה של בנק ישראל, גם אנחנו בעד מעבר לחמישה ימים. אני מזכיר גם שזה, שהעניין הזה של מעבר לחמישה ימים והתאמת לוח החופשות נמצא גם נמצא במצעים ובהבטחות הבחירות של מפלגת גם תקווה חדשה וגם של ימינה ועוד מפלגות, וזה משהו שהוא באמת, כמו שאמרת, כבר הרבה שנים מדברים עליו. וההתאמה, באמת הסינכרון הזה, גם מעבר לחמישה ימים וגם ביטול ימי חופשה, זה משהו שהוא אקוטי למשק ולהורים. בהצעה שלנו, מה שהיא שונה באמת מבנק ישראל, אנחנו בעד לבטל באמת כ-37 ימי שישי בשנה. סך הכל, יש לנו פה גם את המצגת, אז אפשר לראות את ה... זה לוח השנה של שנת הלימודים הנוכחית, כל הצהוב בעצם זה מהחופשה, השנה שבהם, זה כל ה... בסדר? ועכשיו, מה שהסתמן עכשיו בטורקי, זה בעצם כל ה... זה בעצם בתי ספר של החופשים, של החופש הגדול ושל פסח וחנוכה, ועדיין, גם אחרי זה עם שעות לחיצה, עדיין נשארים, גם אם אנחנו מדברים על ניצול של ימי החופשה של ההורים מהעבודה, אפילו בנפרד, כלומר, הם לא לוקחים את ימי החופשה שלהם ביחד, אלא כל אחד בנפרד כדי לשמור על הילדים, עדיין זה כאילו המינימום שישאר להם זה 23 ימים בשנה שהם צריכים למצוא פתרון, ובדרך כלל, ובימים שהם בודדים, גם אין קייטנות, באיסור חג, אם לא יעשו קייטנה לאיסור חג, לא יעשו קייטנה בלג בעומר, לא יעשו בתענית אסתר, לא יעשו קייטנות, זה פשוט צריך למצוא כל מיני פתרונות קסם, או על הסבתא, או שאחד הורים נשאר בבית, או אח גדול, כל מיני פתרונות. ולעומת זאת, בהצעה שלנו... מה בעצם הפתרון שאתם מציעים? הפתרון שלנו זה שאם מבטלים באמת את ימי השישי, לא לומדים בימי שישי ומעבירים... כל ימי השישי ומעבירים... אפילו לא מוסיפים פחות ימים. אנחנו מדברים על צמצום ימי הלימודים בשנה. ירידה מ-220 ימי לימודים בשנה, שזה כמו שראינו, זה באמת בפסגת המדינות ה-OECD. ואז מה, אנחנו מבטלים בעצם את אחד החודשים? ופשוט ללמוד באיסור חגים ובלג בעומר ובימים האלה, כמובן, בשבוע שלפני פסח, לקיים לימודים, להעביר את בית ספר של החופש הגדול לעוד שבוע ביולי, ולהקטין גם את החופש הגדול. כמו שאמרו בבנק ישראל, יש חשיבות לצמצום החופש הגדול לכשישה שבועות, ובשבועיים האחרונים לאפשר גם לימודים לפני החגים. ראינו את השנה שהיו שלושה או ארבעה ימי לימודים לפני החגים, וזה ישר יוצאים לעוד חופשה. אם אנחנו נתחיל את הלימודים באמצע אוגוסט, אז בעצם יהיו באופן קבוע לפחות שבועיים וחצי, בדרך כלל יותר, של לימודים לפני החגים. ועל פי הצעה שלנו, אם אפשר עוד... זה בעצם, מה שישאר זה רק שלושה ימים שההורים צריכים למצוא פתרון, אחרי שהם מנצלים בעצם את הימי חופשה שלהם. והשלושה ימים האלה, כמו שאתם אומרים בצהוב, זה בעצם, זה הרבה חג, זה באמת חצי יום חופש שצריך לקחת, הרבה מהמשק לא, גם ככה לא עובד בימים האלה, וזה כבר הרבה יותר הגיוני. אנחנו מדברים על צמצום ימי הלימודים, ועדיין ההורים יצטרכו למצוא פחות פתרונות. אני חושב שצריך להיכנס, זה חייב להיכנס למסע ומתן שאני מניח שצריך להיפתח עם הסתדרות המורים. אני חושב שבמסגרת העלאת השכר שנדרשת בהחלט עבור המורים, צריך גם לעשות התאמה של לוח החופשות. יש עוד כל מיני דברים שאפשר לבוא לקראת המורים. אתם תומכים בהעלאת השכר? מה זה? אתם תומכים בהעלאת שכר המורים? בוודאי. יש לנו הרבה הערות על זה, אני מניח שיהיו דיונים על זה, אבל אנחנו לגמרי בעד. אנחנו לגמרי חושבים, בעיקר למורים מתחילים, וזה, אנחנו ממש בעד העלאת שכר. ואנחנו חושבים שמסגרת העלאת השכר הזאת, צריך גם שיהיה התאמת לוח חופשות, צריך להיכנס למסע ומתן הזה. אז תנהל אתה את המסע ומתן. אני אשמח להיות שותף, אבל אני לא מנהל אותו, כי אין לי את הסמכות לנהל אותו. לא יקום אלוהי. זה הדברים שלנו, אני חושב שזה... זה הזמן לעשות את זה, אני חושב שתהיה הזדמנות יותר טובה מאשר בחודשים הקרובים, אני מקווה ששרת החינוך תרים את הכפפה. תודה רבה. יושבת ראש, אם רק משפט אחד, כן. שבפורום קודם רוצים לתת דווקא ימי חופשה גמישים, כמו שדיברה פה נציגת הגננות, דווקא ימי חופשה גמישים למורים ולגננות, זה משהו שחושבים שצריך להיות במשק. כלומר, הם יעבדו יותר ימים, אבל הם יוכלו לבחור באמת את החופשות שלהם. מה שקורה היום זה שלוקחים באמת ימי מחלה אד-הוק, הרבה פעמים, יש להם רק שני ימי בחירה, ואם עוד מעט רוצים שהמורים יהיו עובדים ולא עבדים, ראוי לתת להם גם ימי חופשה. ימי חופשה גמישים, זה אחד הגזרים שצריך להכניס לתוכנית הזאת. ואני גם רוצה להגיד שיש פה איזו הסכמה עליי בינינו לבין הסתדרות המורים, שיש יותר מדי ימי לימודים בשנה. אנחנו באמת בעד, גם ההצעה של בנק ישראל וגם ההצעה שלנו, מורידה ימי למידה בשנה, מורידה שעות הוראה, זה משהו שגם משרד החינוך יצטרך להתארגן, עם פחות שעות הוראה, בדומה למדינות אחרות בעולם, עם פחות ימי למידה, ועם סינכרון, פשוט כמו שנאמר פה, פשוט סינכרון והתאמה
של ימי ההוראה של המורים עם ימי הלימוד של התלמידים.